ברוכים הבאים לערוץ האקדמי של אוניברסיטת חיפה. הוא כמיטב המסורת בימי הזיכרון. אנחנו מארחים באולפן דמות מרכזית, דמות מעניינת, שגם במקרה הזה נשאה את הדברים בעצרת לציון יום הזיכרון תשע"ח. שמי צור שלו, אני מלמד היסטוריה בחוג להיסטוריה כללית. יחד איתי יראיין את האורח שלנו, דוקטור גיל גמבש, ואנחנו מאוד שמחים ומתכבדים בנוכחותך כאן, תת אלוף במילואים אבי ברבר, שעל הביוגרפיה המרתקת והיוצאת דופן שלו אנחנו נשוחח כאן היום. תודה צור, אני כאמור גיל גמבש, היסטוריון עתיק מהחוג לציוויליזציות ימיות, צור הוא מהחוג להיסטוריה, ובעצם למרות שאנחנו נמצאים כאן תחת בית אקדמי כשני היסטוריונים, אפשר בהקשר הזה גם לספר ששנינו לוחמי אוויר, ואני עדיין טס גם בהדרכה, מהאורח שלנו ש... היה רוצה לטוס בהדרכה. רוצה לחזור ולטוס בהדרכה, טס עד לפני 6 או 7 שנים בהדרכה, אבל אנחנו רוצים, אבי, בעצם להתחיל בנקודת ההתחלה, שרלוונטית ליום הזה, לא נלך עד הסוף אחורה, ובגיוסך לצהל, ששם אתה בעצם לא מתחיל בחיל האוויר, מה שנעשה זה ננסה לקחת אותך עכשיו דרך נקודות ציון משמעותיות בביוגרפיה, ואז לחזור ולשאול עליהן שאלות. אז אתה מתגייס בעצם כחירניק. נכון, אני מתגייס לגרעין נחל. לא יודע אם היום יודעים מה זה גרעין נחל, אבל לכל גרעין שהיה מורכב מכמה קינים של הנוער עובד, למשל במקרה שלנו, היה משק יעד, שאותו היינו אמורים להשלים, להתיישב בו, ולהגדיל את האוכלוסייה ולהתרבות. וכמובן, בדרך כלל המשקים האלה היו משקים במקומות רחוקים. אנחנו יועדנו לכפר אופין שנמצא שם בקצה, היום זה עמק המעיינות, אז היה עמק בית שאן, בקצה הדרומי-מזרחי שלו. והשנה היא שנת? סוף 65, תחילת 66. בעצם שנת 67, תופסת אותך כבר כחייל מבצעי שיוצא להילחם. שנת 67, כן, במסגרת המסלול הנחלאי, היינו בתקופה חצי שנה במאמי, שאז ישבה על הגבול בין ענין לאום אל-פחם וכל הגדה. בתקופה ההיא בנו את דרך הפטרולים, ואנחנו היינו המאבטחים שלה ועוד כל מיני סיפורים מסביב. וביום היינו צריכים לסיים את ההחזות, וכל הבנים הקפקופים ללכת לאימון מתקדם בגדוד 50, שזה נחל מוצנח היה אז. הוא לא היה שייך, הוא היה שייך לחטיבת צנחנים, אבל הוא היה נחל מוצנח. ובמקום ללכת לגדוד, לקחו אותנו עם מסעית לג'וארה. שם התחברנו עם קורס מקים של גולני. של גולני. כן. זה הייתה הצבת חירות שלנו, כאילו. וביחד היינו גדוד 12 של גולני, מג"ד מאוד מפורסם בשם משה יוסף, ומח"ד בשם יונה, אנשים שלחמו עד 67 לא מעט, ויצאנו, התאמנו כשבועיים או שלושה ליד ג'וארה, וקיבלנו, התאמנו בעצם על מודל של רמת הגולן. אבל אז הזניקו אותנו פתאום, התחילה הכניסה לג'ינין מצפון, נדמה לי חטיבה 37, ואז הזניקו אותנו בלילה עם אוטובוסים, לקחו אותנו דרך ג'ינין לכיוון שכם, באנו לשכם ממזרח, והגענו בבוקר, וקיבלו אותנו, חשבו שאנחנו עיראקים. אז בהתחלה קיבלו אותנו עם סוכריות, כי באו אוטובוסים, חיילים באים עם אוטובוסים. בהמשך, השתתפנו בעיקר בתיאור של אר איבל, וברקע כבר היה האופק האווירי שלי. למה? השאלה הבאה שלנו, איך התחלת לחשוב על האוויר? אז היו שני מקרים במלחמה הזאת. פה היה גדוד פטונים ירדני שנסע משכם לכיוון טולקרם ונתניה. טנקים חדשים שלנו לא היה כאלה. והתלבשו עליהם שתי רביעיות של אורגנים. אנחנו לא ראינו את הטנקים, כי זה היה מאחורי הכפל של ההר, אבל ראינו את המטוסים, כל הזמן צוללים ועשן.
ובעצם חיסלו את הגדוד הזה. חיסלו את הגדוד. למחרת נסענו חזרה, כי הייתה לנו משימה ברמת הגולן, נסענו חזרה מערבה ומשם צפונה, ועברנו דרך מה שנשאר מהגדוד הזה, ואז הבנתי מה חיל אוויר יודע לעשות. האירוע השני היה שהפלוגה שלנו, בעצם הגדוד, היינו צריכים לפרוץ את הדרך שהיום היא הדרך שהולכת לעולם מקיבוץ גונן לצומת וסט. שם הציפה דרום היו מוצבים סורים, והמשימה שלנו הייתה לנקות אותם כדי לאפשר, לא הייתה דרך אז, לאפשר לטרקטורים לבוא ולפרוץ דרך ולהעלות את הכוח שריון לרמת הגולן מדרך מאולתרת שאמורה להתחבר לדרך המוצבים הסורית. ובאיזשהו קטע, אנחנו לקראת הכניסה לתעלות, הממפה אומר לעצור, שקט, מחכים, זה פתאום, בלי רעש, פתאום הופיעו שני ווטורים, והורידו ארבעה נפלמים, על המוצב, מדויק מאוד, החום, הרגשנו את החום חזק, ונגמרה המלחמה שם. עכשיו אתה יושב שם ואומר, וואו, עכשיו... נגמרה בעצם, לא היה כבר כמעט מה לעשות מבחינת חיר. אתה אומר, וואלה, תראה, עכשיו הם גומרים את הסיבוב, נוחתים ברמת דוד, הולכים לבר, שותים קפה, מקבלים אולי את המשימה הבאה, ואנחנו פה תקועים, יהיה חושך, צריך לרדת בסלעים בלילה, פה ושם היו קצת יריות. אז אתה בעצם יודע לאמת את נקודת המבט של החיר מול חיל האוויר, וגם ממש. להגיד האם זה נכון או לא נכון, שהם חוזרים לבר לאחר מכן. שהם חוזרים ל... לבר. חוזרים ל... כן. נקרא לזה המטבח, לשתות קפה. נקרא לזה לקרירות של הטייסת, בהחלט. אז אתה בעצם משם ממשיך לקורס טייס. עוד לא. עדיין לא. לא. אחרי זה, לא משנה, היינו בגדוד 50, אחרי המלחמה, אחר כך הבהירו אותנו לשריון, עשו נחל שריון, פתחנו גדוד חדש שנקרא, שהוא היה במלחמת השחרור, גדוד 195, פתחנו אותנו ושמו אותנו חצי שנה בתעלה. עכשיו, השוק לעבור לשריון היה נוראי. נחלאים, חוץ ממני, כולם עם בגרויות, אתה יודע, של עשיריות אז, ואתה מסתכל היום לאן כל האנשים האלה הגיעו, פרופסורים לרפואה, וכותבים שירים, וכל מה שאתה רוצה, בכל תחום. והתייחסו אלינו כמו לדבילים. אז הם קיבלו יחס דומה. היה לנו שני מחטים, כי היינו שייכים לחטיבה 14, מוטקה ציפורי, שאני לא אשכח אותו. הוא לא אמר את זה בפה מלא, אבל הוא בא והודיע לנו, אתם תוכלו ללכת עם כובע שריון וטג של הנחל. בשבילנו זה היה שיא השיאים, הגאוות יחידה שנחל, והוא בעצם אמר לכל הסגל של הגדוד, חבר'ה, תבינו אתם, עם מי יש לכם עסק. אחר כך עברנו ל-401 והיה ברון, היה מפקד החטיבה, ולקראת השחרור שלנו הוא עבר מוצב בתעלה, אסף את החבר'ה ואמר, דיבר איתנו עם אחת, בלי שום סגל אחר, עם תוראים. הוא אומר לנו, חבר'ה, תישארו, תחתמו קבע, אתם הולכים ישר לקורס קצינים, תאמינו לי. אנחנו מדברים על עיצומה של מלחמת ההתשה כן, בעצם. כן, תחילת מלחמת ההתשה. כן. ולזוז טיפה קדימה בשנים בכל זאת. כן, שהזמן עובר. הזמן גם עובר. אז אתה מסיים את קורס טייס ב-1970, נכון? איך אתה יכול לתאר לנו באמת את המעבר המאוד משמעותי הזה, מחיר ושריון ונחל וגולני ומלחמה אל האוויר? אני לא, אין משהו מיוחד. האימונים החירניקים בקורס טייס לא היו איזה משהו, לא הביאו אותנו לקצה כמו שהגענו למשל בגדוד 50 בקיץ. לא, רחוק משם. אבל בעצם האתגר היה יותר האתגר האקדמי. אתה אחרי 3 שנים, שאתה בכלל מנותק מכל 2x2, אתה צריך לחזור לזה, ואתה צריך לחזור לדברים שלא למדת בחיים. חשמל,
וכל מיני פיזיקות מתקדמות ואווירונאוטיקה, זה היה האתגר. הדברים האחרים ממש לא היוו אתגר. כולל הטיסה, לא הרגשתי שמהווה אתגר, זה היה. מתי בעצם הפכת למבצעי? למבצעי, אותנו הכשירו קורס אימון מבצעי חודשיים, במהלך מלחמת ההתשה, בטייסת 113. חודשיים לאחר קורס טייס? כן. היעד של הטייסת היה לקחת את החבר'ה שהגיעו מקורס טייס, תוך חודשיים להפוך אותם למבצעים, שידעו לטוס מחצור עם אורגן, לצלול, להפציץ בתעלה ולחזור הביתה. וכך היה. וכך היה. כך היה. מה זמן ההכשרה היום המבצעי ללוחם, אחרי קורס טייס, שהוא עורך 3 שנים ולא 2? היום, אם אתה נשאר על אותו אווירון, סדר גודל של 8 חודשים לפחות, לפעמים גם שנה. נכון, משמעותית יותר. כן, אבל אז היה לחץ בכמות טייסים, היו הרבה אווירונים, האווירונים היו הרבה פחות מתוחכמים, היה הרבה פחות ללמוד, האיומים היו פחות מתוחכמים, נקרא לזה, ואפשר, וגם לקחו יותר ריסק. אז אתה חווה במהלך מלחמת ההתשה המאוחרת מבצעיות ואולי גם... שתי גיחות, כי מיד הביאו אותנו לטייסות אחרות, אחרי 4 חודשים, הביאו אותנו למיסטרים, סופר מיסטרים ומיראז'ים, ובעצם חזרנו חזרה. ובעצם ב-73 אתה כבר מוצב בטייסת... 73 אני בטייסת פנטום כבר. ומדריך כבר, נכון? כבר מדריך. סיפרת לנו על קורס מדריכים ב-72. כן. ומה שקרה זה שבעצם מקורס טייס, עשינו הסבה לאורגן 4 חודשים, הסבה למיסטר 4 חודשים, הסבה לסקיירק 4 חודשים, והסבה לפנטום. כלומר, ב-16 חודש עברתי על 4 אווירונים, להגיד שידעתי מה, בהתחלה, מה עושים טוב עם הפנטום, או הבנתי יותר מדי בטיסה, אז חשבתי שכן. היום אני יודע שהייתי בפיזיקה של הטיסה, בגיאומטריה של הטיסה, הרבה פחות טוב מבוגר היום של קורס טייס. אתה נקלע ישר לסיטואציה לא פשוטה, כלומר... אמת? מלחמת 73 תפסה אולי במיוחד את המערך הזה של הקורנס בנקודה קשה, מבצע דוגמן 5, שמוכר לכולם, אולי תספר קצת על האווירה בטייסת. הטייסת שלנו הייתה טייסת צילום ראשית של חיל האוויר, אז זה לא היה... משהו לא מוכר לנו לחצות קווים. זה כמעט כל יום שני היה איזה פעמים צילום בכל המזרח התיכון. זה דבר אחד. דבר שני, היו גם לפני המלחמה, היו מפגשים, היה יום קרב ברמת הקולן, שתקפנו את כל סוללות התותחים וסוללות SA2 נניח, איזה 3-4 של כל המערך קורנס. מה שהיה יפה, אחרי יום קרב כזה, תמיד היו חוזרים לחדר טייסת, לפעמים היו מפילים איזה אווירון אחד או שניים, וכולם היו מקבלים סיגרים, חדר תדריכים דחוס עם 2 מזגנים ישנים כאלה, ועושים תחקיר. מה שנקרא, מרגישים לחים, אולי פעם או פעמיים היו מביאים גם קצת ויסקי ככה, אתה יודע, להיות דומים לבריטים, אבל הכניסה למלחמה, קודם כל אנחנו היינו מוכנים. הטייסת הייתה מיועדת לתקוף בסייקל, הייתה לנו פקודה שאני זוכר אותה עד היום, שאנחנו מושכים ביחד 12 אווירונים ונכנסים לרוחב המסלול, 12 מטוסים בו זמנית. זה היה... והתאמנתם על זה? כן. זה היה זה. ואז באה ההזנקה כאילו, שהמלחמה פרצה, לא רצינו מכה מקדימה, וחיל האוויר לא היה מוכן לגמרי לירות להגנת שמי המדינה, אז... חלק זרקו את הפצצות בים, חלק הספיקו להוריד להם תוך כדי ההתלבשות של הכניסה של הטייסים לתאים, והמריאו כולם להגנת שמי המדינה בכל המקומות. אז בעצם ממין שאננות וביטחון עצמי להפתעה, זה דבר שנחווה בטייסות
שלכאורה היו מוכנות, אבל בעצם לא קבעו את המועד, וגם לא את המתאר. נורא תלוי באיזה טייסת. כל טייסת זה אחרת. אצלנו, האמת, שאני הלכתי לטוס לפני שהייתה הסירנה, זוג עם אופמן ואני, צילום בתעלה, היינו עושים קשת ב-50,000 רגל. אנחנו בתדלוק חם לקראת המראה, ואז מודיעים לנו, תחזרו מהר לדטק, תרימו טלפון, תקבלו אווירון אחר. ואז חזרנו לדטק צילום, שמנו את האווירונים, הודיעו לנו בטלפון, לך לדטק 5, קבל את אווירון זה, הנווט שלך הוא זה, מחכה לך כבר באווירון הנווט, תניעו, תצאו, אתם תהיו, ברגע שתעלו על הקשר, נעשה רביעייה, ותצאו להגנת שמי המדינה באזור תל אביב, בן גוריון, תל נוף וכו'. אז בעצם אתה טס גיחות מבצעיות גם על מספר מטוסים וגם לאורך מלחמת ההתשה, וכמובן בפתיחת מלחמת יום כיפור. אנחנו רוצים לקחת אותך אולי עכשיו בעצם לבוקרו של יום משמעותי שלא נגמר בנחיתה. צריך להבין את הלילה לפני זה. בבקשה. היה זוג של 107 בעציון, לא בעציון, בשרם. שהפילו 7 מיגים שבאו לתקוף שם. פקר? לא, לא. דני, שקי ונחומי. ונגמר להם התחמושת, אז לקחו את השלישייה שנשארה מהרביעה שלנו, מפקד הטייסת, את אשר שניר שהיה מוביל מאוד בכיר, ואייס, וסגן ב' וסגם בנקיר, אמרו לנו טוסו לזה, טסנו לשם, ושם התחלנו לעשות פטרולים. הם כמובן, אחרי ההזנקה הראשונה שלהם, עלו לגובה, שלחו אותם הביתה, כי צריך אותם למלחמה. אנחנו נשארנו עד בערך 3 בבוקר, 3 הזנקות. היה לנו שם חליפה קרובה עם טיל קלט, לא ידענו אז שזה קלט, חשבנו שזה מיראז' עם טיל קלט, בחושך נוראי, קרוב נורא. לא יודע אם הוא רצה להתביית לקרינה של המקם שלנו, אבל הוא פגע ביאבה. ב-511, וב-3:30 בבוקר עלינו למעלה לשאול מה לעשות. אמרו לנו, תחזרו הביתה. חזרנו, נחתנו לחדר תדריכים. חדר תדריכים כבר היה שני אבדות של הטייסת. פנטום מתרסק לנו בחצרים בנחיתה, מהלילה, ועם כל החימוש על הטייסת 102, יונש וזילברמן, כבר הרגשת את האווירה הזאת גם בדטק וגם בחדר תדריכים. היו אנשים שכבר רעדו. מספרים גם על קולות הפיצוצים מהתחמושת של אותו מטוס מחצרים. זה היה טראומטי מאוד. ואנחנו עושים תדריך לתקיפה במצרים, הכנה למטס הטילים. יוצאים למצרים כמו שהיה כתוב בתווים. כל הטייסות פנטום והסקיוק בשורות ככה טסים, כולם פחות או יותר, נדמה לי היה 4 גלים שהזמן ביניהם היה הפרש של דקה או דקה וחצי, עם המגדלים המפורסמים, כי אז המערכות ניווט היו לא מדויקות. ועשינו קלע בתעלה, קצת מערבית לתעלה, חזרנו, ואז כבר יש על הלוח, דוגמן 5, טסים לסוריה. היינו צריכים לחזור למצרים, למטס השני, לתקיפה האמיתית, לא לריכוך. וטסים לסוריה, טסים לסוריה לתקוף את מערך הטילים בלי הכנה. חיל אוויר יוצא, ממריא, שוב, אתה רואה את כל הארובות של הפנטומים, החיסרון הגדול ביותר של האווירון הזה במלחמה הזאת היה שהוא היה מעשן, כמו, אני לא יודע, דיזל מק, מה שהיה נקרא פעם. מעשן, אם אתה על מטוס מבר, בלי מבר, רואים קודם את העשן, אחר כך רואים את הנקודה. חיסרון בקשר עין, אתה מתכוון. חיסרון? שרואים אותם ממרחק. כן. נכון? האויב רואה אותך לפני שהמקם שלו רואה אותך. בעיניים, והוא יכול לחכות לך עם התותח. וכך הם אכן עשו. ככה היה. ככה היה. היו גם תכנונים לא טובים, שטייסות שלמות עברו מעל אותה נקודה, ותותח אחד הפיל 5 אווירונים. נכון. זה דבר אחד. דבר שני, חיל אוויר לא הצליח בבוקר בגלל מזג אוויר,
להוציא דגיחת צילום, לבדוק, לאמת את איוש הסוללות במקומות. כל הסוללות קפצו בלילה, קפצו לפריסת חירום, וכולם, חוץ מאווירון אחד או זוג אחד, שבמקרה מצא את הסוללה לא במקום, כולם הפציצו אתרים ריקים. כל חיל האוויר. כל חיל האוויר, סוללה אחת, ונדמה לי שישה פנטומים נפלו. זה מחיר בלתי קביל. אני חושב שמפקד חיל האוויר אמר אז, סטופ, חבר'ה, חושבים מחדש, זה לא יכול להמשיך ככה, כי תוך יומיים אין לנו כוח אווירי. ומבחינה אישית, איפה אתה ממוקם בתוך כל האופרציה הזאת? המוביל שלי הוא חבר ילדות. אנחנו חברים עד היום מגיל 3 מהגן. הוא הלך ישר לקורס טייס, הוא היה חכם, אני הלכתי לנחל. הוא היה יותר בכיר ממני, והוא הוביל אותי לתקיפת טילים בדרומית לדמשק. אנחנו מושכים, מזהים את הסוללה, בדרך עוברים הליקופטרים ותותחים ויורים והכל, אבל אתה מרוכז במשימה ואתה נוסע בתוך כל הג'יפה הזאת, ומפציצים את האתר, שהוא נראה, אתה לא יכול לדעת מגובה 12 כזה, 10 אם הוא מאויש. ואתה לוחץ כל הפצצות פחות או יותר במתחם של הסוללת SA2, ולא יכולנו לנתק ישר מערבה, כי אמרנו על הגלים, אחרינו היו עוד שני גלים של מטוסים, והיינו צריכים לטוס צפונה בגובה 2 מהפש שיעברו. רק אחרי זה היה מותר לנו לטוס. הגענו לאזור של, כמה שאני זוכר, זה תל שמס, אם אני לא טועה. שם פנינו שמאלה למטה. בגמר הפנייה, ככה אני משפר את המקום במבנה, טק, פנייה והנמחה. טק באווירון, נורית מאסטר קושן, נורית צ'ק הידראולי גאץ', אני רוצה לראות מה קורה, איזה מערכת הלכה, כי המכוונים היו למטה שם. אני לא מספיק להזיז את הראש, ואווירון נעמד. שום דבר. הוא, כל המונובלוק הזה של הפנטום נפל כנראה, ואווירון נעמד, אני לא יודע אם זה 10G, 15G, מה שאני זוכר, שחטפתי מכה מהראש שלי שנפל על המסך מכה, ושאני בבלקאוט מוחלט, אני שומע קצת כאלה צפצופים, רעידות כאלה, אין לי מה להגיד לנווט כלום, כי לא הוא ולא אני נשמע. גובה נמוך? זה התחיל מגובה נמוך, מ-100-150 רגל. ואז ברגע שאני מצליח, אני מגיע לידית התחתונה ונוטש. מנטיש את שנינו. עכשיו, הנטישה, כל התהליך של הנטישה הוא 1.5 שניות בפנטומים, אני לא טועה, 1.2. חופת טייס, חופת נווט, נווט כדי שהטייס לא ישרוף אותו, והטייס. ואני שומע את כל התהליך, ואני לא יוצא. יש 0.8 שנייה בינינו. לא יצא. ואני מחכה, מה אני אומר, אולי יש פה איזה תקלה או משהו, אולי אני צריך למשוך יותר חזק. ואז בא איזה כוח אלוהי כזה, שאתה מרגיש שהוא מושך אותך מהמלכודת מוות, אתה גם בבלקאוט, אתה לא יודע באיזה מצב האווירון. אם הוא ככה, אם הוא ככה, אם הוא ככה, כלום. כנראה שהיינו במצב כלפי מעלה, כי הגובה שלי מול המצנח של הנווט היה יחסית משהו כמו 300 רגל יותר גבוה, שזה לא מעט. זהו, ומתחילה הצניחה והשלב של ההתאפסות, מיד יורים עלינו. אני מכיר מאחיר את הבום עם האלכוהולים הקטנים האלה של הכדורים. פוגעים לי בין הירך לישבן, כדור ראשון. אחר כך, כשאני נוחת, אני מנתק מיד את המצנח, אפילו בלי גלגול. טק כאלה. ורץ לעבר ערימת אבנים להתחבא מאחוריה, כי יורים עליי כל הזמן. ושהוא קטע... הספקת לראות את הנחיתה של הנווט, או? את הנווט, איך שאני, לקראת הנגיעה שלי בקרקע, אני רואה אותו איזה מרחק, נניח, 150 מטר ממני, כבר מסביבו ערימה של חיילים, ערימה, ממש ערימה, וזה על יד קיר, כזה של, כמו קיר גדר, יכול להיות של בית ספר, יכול להיות של משהו אחר, לא יודע מה, אבל קיר כזה אופישל, די גבוה. ואני, הרוח לקחה אותי יותר דרום-מזרח.
וזהו, זה פעם אחרונה שראיתי אותו עד שממש יחדו אותנו. ראיתי אותו דרך איזה חלון קטן בבידוד פעם. והבדיחה הייתה שזה, שכל הסגמים, הנבטים, שהם בטיסה הראשונה או השנייה צריכים לנטוש, שהם יחשבו שכל הטיסות נגמרות בנטישה. זו הייתה הבדיחה עם הנבטים הצעירים. היו כמה מהם שהיו צריכים לנטוש באמת. כן, היו נבטים צעירים שנטשו. אבל שניכם בעצם נוטשים בשלום וגם שורדים את הרגע המאוד מסוכן הזה של הלכידה, ועוברים למוד אחר. מוד הישרדות. כן. מוד הישרדות ושבי. כן, המשיכו לראות, הם הפסיקו לראות מטווח יחסית קצר. הכדור, אני לא יודע אם זה היה צלף שכיוון לראש שלי, פגע לי בחיבור של הצוואר והכתף. אבל, אתה יודע מה? אני רק שעה אחרי זה בערך הרגשתי את הדבר הזה. אתה בטנס כזה, וכמות האדרנלין אצלך היא כל כך גבוהה, אתה לא מרגיש, גם את הכדור בירך, הרגשתי בגלל החום של הדם, לא בגלל זה. ואתה ממשיך לחשוב, אתה מרגיש שהליכי חשיבה, דיברת קודם על תחושת הזמן, שאולי קצת העטה את עצמה ב-0.8 שניות, או שבאמת היה תהליך איתי. לא. זה כנראה היה ההמתנה, כן, במהלך זמן קצר מאוד שמשהו יקרה. איך תהליכי החשיבה, איך תהליכי התפקוד, איך ההבנה של מה הולך לקרות עוד רגע? יש הכנה מנטלית לקראת הלכידה, לקראת החקירות? אתה מספיק לחשוב על זה? כן, עד שמגיעים לחקירות יש עוד הרבה תהליכים לעבור בשטח. אפשר להכין. אבל אנחנו נדלג על זה עכשיו בגלל קוצר הזמן. הדבר המשמעותי הבא זה ההובלה לדמשק. אתה כבר בעיניים סגורות, אתה כבר כל חייל בכל מחסום תוקע לך קאט של קלצ'ניקוב בראש, אתה מתחיל לראות, אתה מבין שזה משחק אחר. יושבים לידך שני ג'ברים שאתה לא רואה אותם, אתה רק מריח את האשן של הסיגריות ואת הלכה, ומחזיקים אותך חזק. ושאתה מגיע, שהגענו, היום אני יודע שזה היה מטכ"ל דמשק, שהגענו, אתה מרגיש שאתה הולך כבר יחף כמובן, עם תחתונים כבר, בלי סרבל. אתה שומע כזה סוג של שקט ורצפה יחסית נקייה, ואז משקיבים אותך ובודקים אותך בכל מיני מקומות, שאין לך איזה שהם רעלים נסתרים בכל מיני מקומות בגוף. ומיד אחרי זה מתחילות חקירות. דבר ראשון שאתה שומע זה צעקות. אתה לא יודע אם זה עברית, ערבית, קשה מאוד להבחין. אתה יושב בתא קשור, עם תחתונים, עם החור של הכדור, עם כל הזה, ובסוף נגמרות הצעקות. התא שלי היה כנראה קרוב מול השירותים, ואז אני שומע מישהו שואל בערבית ספרותית, כנראה בוגר אוניברסיטת חיפה. הוא בטוח בוגר אוניברסיטת חיפה. היה איזו תוכנית בטלוויזיה שהוא הופיע, כאילו שמר על השבועים הישראלים, אבל הוא היה מתורגמן, שואל אותו, ובחן מה שמחה? בעברית ספרותית. כן, בעברית ספרותית, ובחן מה שמחה? לא אותי, אתה מי ש... ואז אני שומע מאיר שני. וואו, מאיר שני זה אלוהים מ-201, אחד הג'ברים שלנו. מצד שני, אני חושב לעצמי, וואו, איזה כיף, אתה לא לבד. העומס התחלק על עוד חבר'ה. לא ידעתי אז מה הברוך וכמה אנשים יש. ואז לוקחו אותך לחקירה הראשונה, שהיא אולי באיזשהו, בהתייחס לשאלה שלך, להכנה, קצת דומה למה שהוכנו כאילו, לא ברמת הברוטליות, אבל אתה... התיאור הוא, לא סתם אמרתי שהחדר הזה מזכיר לי חדר חקירות, לא שראיתי אותו, אבל אחר כך... הקהל לא רואה, אבל יש פה קירות ירוקים סביבנו, הקהל אולי יראה ספרים. מתחילה החקירה הראשונה, שמנסים לשאול מה המשימה שלך, מאיזה טייסת אתה,
כל מיני שאלות כאלה, מי שם הנווט שלך, מי אתה יודע, מי עוד פה וכל מיני כאלה. אני זכרתי מסיפורי שבועים קודמים שאפשר להגיד כל מיני דברים, ושאלו אותי מאיפה אמרתי, אמרתי מתל אביב. כל בס כזה מלא לך, שו תל אביב, עקרון הוא חסור. מוקדים. ואז אני אומר עוד פעם, שואלים, אז המתרגמן שואל אותי, ובכן מאין אמרת? אני אומר לו מתל אביב. תוך שנייה, הם, לא, תבין, לא משחקים איתך פה. תוך שנייה אני מרגיש שגוררים אותי, ואני בסיחור רואה כוכבים וצועק לא מודע. לא בכוונה, אלא זה יוצא לי, אני לא שולט על זה. ואני ממש בסיחור אמיתי, כוכבים וצעק. ואני שומע ברקע שני אלה שמרביצים לי עם השוט על הרגליים, ככה... זה צוחקים כאילו בערבית, כל מיני מילים, אבל אירוניה. מורידים אותי מהמתקן, אני לא יכול לעמוד על הרגליים. ומביאים אותי חזרה לחקירה. ואני לא עומד, ועוד פעם, ועוד פעם אחת אמרתי תל אביב, כבר זה לא היה פלקות, אבל זה היה טיפולים אחרים לא נעימים, וזה היה צריך להשתנות בסוף ל... תל נוף, לעקרון. עד כמה ברגעים האלה אתה מצליח לחשוב על ערכים, על הדילמה של הבגידה, על המודל של אורי אילן, אותו לוחם שהתאבד כדי לא למסור מידע. אתה... קשה לנו לדמיין בכלל את הסיטואציה. זה קצת מוקדם, okay. החקירה הראשונה. החקירה הראשונה... המוטיב המרכזי שלי היה לא להסגיר שמות של אנשים בטייסת. ולא לדבר יותר מדי על המשימות של הטייסת. למרות שהם ידעו מה זה פנטום, כי היה להם שבועים לפני זה כבר מלחמת ההתשה, הם ידעו לא רע. אבל זה היה, לא לתקוע את החברים שלי. זה היה בעצם הדבר. משפחה, נניח, אם הם ישאלו על... איך קוראים לאבא שלי, מה אכפת לי שהם ידעו איך קוראים לאבא שלי. או איזה אוטו אני נוהג. אז באת עם קו אדום שעליו רצית להגן לצורך. ועליו אחר כך התאמנתי הרבה. אני סידרתי לעצמי בראש, נניח שהיו שואלים אותי על כל החבר'ה מהקורס, אז לקחתי את רחוב ילג, ורחוב בארי מהילדות שלי, וכל החבר'ה שהיינו חברים משנתיים פחות, שנתיים יותר, כל אחד סידרתי ככה משמאל בהקפה הימנית עד אודי ביאלגורה, וככה כל אחד היה מישהו מהקורס, והלך גם ידעתי לאיזה טייסת הם הלכו. כן. כאילו. זאת טכניקה, זה קרון. לזה התאמנתי. התאמנתי גם בשלבים יותר מאוחרים. כן. לשמחתנו ולצערנו, תוך כדי השלב הזה של החקירות, זה היה בבוקר השלישי, למשל, אני חושב. פתאום שני בומים קוליים חזקים מעל המקום שהיינו, לא ידענו איפה אנחנו. ומיד אחרי זה אתה שומע קול של מטוסים צוללים, כמו שהיית הולך להיות קצין מטווח. אותו קול של הצלילה עם היניקה של האוויר הזה, ותוך 10 שניות הקול נהיה חשוך ואבק, נופלות עלינו פצצות. הרגשתם ממש את הפגיעה אצלכם. כן. אז זאת הרביעה של לבושין. זה הרביעה של לבושין. עד היום אני מודה לספקטור שהחליט לא להיכנס. לא הייתם מחזיקים מעמד עם עוד רביעה. לדעתי עוד רביעה הייתה מחסלת אותנו. מה שקרה, שרק במקום שהיינו לא פגעו, במקרה. במקרה. והם היו בטוחים שהיהודים יודעים איפה אנחנו נמצאים. בקטע הזה, קודם כל פינו אותנו, אבל לפני זה, זה היה הפעם השנייה, אם הפעם הראשונה הייתה בתפיסה שאתה... אומר, זה עניין של מזל איפה הכדור יפגע, זה יכול... היה כאילו במרטף הזה, אתה שומע יריות, טה טה, טה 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 טה. אתה אומר, וואלה,
מתחילים לחסל את החבר'ה. כי מיד איך שזה קרה, כל הסורים היו עם מסכות, והם פתחו את הצוהר בדלת ברזל של התא, לראות שאתה לא בורח או שהכל בסדר. וזה מתקרב אליך, אז אתה אומר, וואלה, הולכים לראות בי. נעמדתי עם הגב צמוד לקירון הקטן של הדלת. שיפתחו את הדלת שלא ישר יראו בי, שאני לא יהיה מטרה מולם. ואז תא אחד או שניים לפניי, אני מבין שזה לא לגמרי יריות, וכשמגיעים אליי זה ברור לי שזה כבר לא יריות, כי זה, הדלתות התעקמו מהעדף. אז הם לקחו פטיש של 3 קילו, ודפקו על הבבים לפתוח אותם. וזה נשמע במרתף כמו יריות. אבל קשרו אותנו שם, וואו. אבי, אני רוצה רגע לקחת אולי את הנקודה הזאת, ולעשות רגע הפסקה, כי זה מרתק לשמוע את הסיפורים הללו. אבל אנחנו רוצים לשאול אותך גם קצת שאלות על איך כל החוויות המאוד עשירות האלו, בינתיים בגיל צעיר, וכמובן שאתה עוד חזרת משם והמשכת לפקד, מחברות אותך עכשיו חזרה אל היום הזה. אתה קודם סיפרת לנו על ערכי הראות שהחזיקו אותך, גם דרך שירו של גורי והקשר האישי עם גורי, ברגעים הקשים בשבי. ובכלל, אנחנו מדברים פה על אובדן, אנחנו מדברים על שבי, אנחנו מדברים כרגע על רעים וחברים, אולי עוד רגע על חיילים שלך, פקודים. באיזה מידה אתה מחבר את כל החוויות הללו אל היום הזה, או מה אתה בוחר לספר לנו מתוך זה? תראה, האמת שכל, ככל שהזמן עובר, האימפקט יותר גדול. בוא נגיד ככה, שבגיל 27 הצלחתי להדחיק את זה. היום כל ריח, כל פריים בסרט, כל צעקה, פתאום קופץ לי במוח ומזכיר לי. עכשיו, היו שם אנשים שלא חזרו. אני עד היום זוכר, למשל, את הסאל שחיברו אותנו, בא ובתא ומספר לנו שהוא היה בבית חולים, אני לא יודע אם זה היה במיון או אחרי המיון, בהתאוששות, שומע את אבי לניר. מי שהוא שומע אותי זה אבי לניר, וזהו. יש לי בראש את הסיפור של ברנע שחטף כדור בריאה והוציאו לו, והנווט שלו ארן, שאומר, זרקו אותו עליי כמו סק, על הטנדר. הרגשתי סק שוכב עליי. ויש לי עוד כל מיני סיפורים שגם קרו אחר כך. יש לי בראש את ה... צעקה של ארה לקץ שנטש ב-82 בבקעה, ברינה, צועק, מישהו שומע אותי, מישהו שומע אותי, אבל הצעקה הזאת היא ממישהו שאתה יודע, שהוא יודע, שעוד כמה שניות הוא מתרסק על הקרקע, כי המצנח שלו לא נפתח טוב. וגנזו את ה... גנזו את זה. אבל בתחקיר, באותו ערב שזה היה, זה נכנס לי ולא נמחק. אתה ב-82 כבר מפקד טייסת, 201, כן. 201, זמן המלחמה. אתה גם שומע את זה עם כל חיילי הטייסת, טייסת, לא, טייסת. לא, שומעים את זה כל המפקדים. המפקדים. וזה מלחמה שדווקא מתנהלת אחרת ממלחמת יום כיפור. כן, אבל... כן. אבל גם לה יש את הרגעים הקשים שלה. כן, היה לי שם באמת המבחן האולטימטיבי. בוא נגיד ככה, ביום כיפור הייתי צעיר, בלי ילדים, רק התחתנתי. 201 אני פתאום כבר 2.5 ילדות. בבוקר של סולטן יעקב, התקשר סלע, שהיה רמ"ח מבצעים, ואומר לי, ברבר, יש הסתבכות של השריון. אני מוציא דווקא מ-201 שתי רביעיות לתקוף בסוריה, אתה מוביל. עכשיו מסתכלים,
זה הייתה, היה מדיניות לא לחצות את הגבול לסוריה בכלל. זה היה אחת היחידות שתוכננה מראש להיכנס לתוך סוריה. ורביעה אחת הלכה לתקוף את המתחם שציריון הסורי, ואנחנו לחסום את את המעבר בירידה לכיוון הבקה מכביש דמשק סוריה. לא משנה מה היה, אנחנו מגיעים ליעד, המטוס הוא מטייס את האם שלי 119 שעשינו בהחלפת מטוסים. אנחנו צוללים, אני לוחץ על הפיקל, לא נופלת שום פצצה. מתחילים מעבר מפסקים, אני רואה את הפצצות של מספר 2, פוגעות יפה. ואז אני אומר, עושים 270. 270 זה להסתובב ולחזור ולתקוף עוד פעם. אין לי מספיק דלק לפתוח מבר. עושים מעבר מפסיקים כתום, ירוק, הכל בתחנות עובד, המרומים מופעלים. איך שאנחנו גומרים משהו כמו 180 מעלות, מגיבה מעבר לכביש, יוצאים שני טילי SA-6, ככה, ישר אלינו. ידעתם שאתם בתוך אזור מוגן טילים? הייתה סוללה אחת או שתיים שנשארו אחרי, זה היה יום אחרי מבצע הרצב 19. הרצב 19, והם מתחילים ללכת אלינו. באיזשהו שלב, פה הם מתחילים לעלות למעלה. מישהו קרא להם, אוקיי? אוקיי, ממשיכים. וכבר כמעט עשיתי פאניק זה שאתה משליך את כל מה שיש לך על האווירון בשביל לשבור חזק ולא להיפגע. ואני בא, אני אומר, אוקיי, אני, אין לי דלק לפתוח מבר, אני אמשוך נמוך יותר, אעשה יעב שטוח. ואז הגיבה שאני רוצה למשוך בה, רותחת מנון מהם. מה זה רותחת? הכל לבן ואבק. מחכים לנו. יאללה, תבואו. אני אומר לעצמי, אוקיי. מושך או לא מושך? קור רוח, נעשה אנדרטרן. אני מושך לפני הגיבה ונכנס לפה. כמובן שהפצצות לא נפלו. הייתה תקלה בחיבור של הפלאג. אבל זה היה בעצם, למרות שעשיתי מאז המון גיחות מבצעיות, גיחות צילום והכל, במקומות הרבה יותר רחוקים, והרבה יותר זמן בשטח אויב, אבל פה הכל התמצא לשתי דקות. שתי דקות שבעצם היה המבחן. עכשיו, אתה הולך לטיסה הזאת עם 2.5 ילדות. לא לחזור בשבילך זה כלום, אבל אתה שייך למישהו. זה חלק מהראות. אתה כבר לא שייך לעצמך. אתה שייך למישהו אחר. במחקר מעניין מ-2014, עמיה ליבליך, שדיברה עם קבוצת הטייסים שהיו בשבי המצרי 3 שנים, כן. חזרה אל אותם טייסים ושאלה אותם איך הם חווים ממרחק השנים את אותה חוויה, והיא מגלה שהשיח שלהם במידה רבה השתנה, נעשה קצת יותר פסיכולוגיסטי, ושבאמת מונחים כמו פוסט טראומה, דברים שאף אחד לא שמע עליהם, בטח עדיין במלחמת לבנון הראשונה, חודרים לדיבור. איך אתה ממקם את עצמך? אני חד וחלק לא יכול להגדיר, אני לא פסיכולוג, אבל כן. אני לא מגדיר את עצמי כפוסט-טראומטי. כן. יש הרבה אירועים בחיים שאתה זוכר אותם ונצרבים. Mm-hmm. זה כן. סוג אחר של אירועים. אני לא פוסט-טראומטי, למרות שניסו לשכנע אותי אנשי נפגעים במשרד הביטחון, תגיש בקשה וזה, כן. תקבל פיצויים, תקבל נכות. Mm-hmm. אמרתי, אני לא יכול לשקר. כן. מה אני אספר, כן. שאני כל לילה מתעורר כן. וצועק? לא. אבל בעצם שני תהליכים קרו, האחד אישי שלך שאתה מספר עליו, שככל שאתה מתרחק, אתה חווה דברים בזיכרון באופן שהוא מוגבר. ומצד שני, השיח עצמו, היו תקופות שבהן חזרנו ממקומות ולא דיברנו על כך, היו תקופות שבהן הייתה פחות נכון. מודעות לדבר הזה. כן. בעצם המחקר של עמיה ליבליך והרבים אחרים, מסתכל גם על הפערים הללו, וכמובן גם על איך אנחנו היום כחברה ניגשים אל התופעות הללו. נכון, קודם כל התקדמנו. יש מודעות הרבה יותר גבוהה. אנחנו כבר לא מטיסים פנטומים. ענף נפגעים
ענף נפגעים ממצת השבועים אליו. הוא פתאום הבין אחרי 30 וכמה שנים שגם השבועים הם סוג של נפגעים. אז הוא מזמין אותנו לכל מיני, לא יותר מדי, אבל שומר על קשר כאילו, שזה יפה מאוד. תראה, לי אישית, כל פעם שמבקשים שאני אדבר על זה, אז אתה לא מבקשים לך ואתה רץ ונוסע, זה לוקח, זה שבועיים לפני נניח, חודש לפני. אז אתה מתחיל לגלגל ולעלות את כל הדברים שכאילו, שהדחקת, שאתה לא חושב עליהם ביום-יום, אתה צריך לחשוב עליהם, כי אתה תלוי מי הקהל ומה אתה מדבר איתו, אם זה טייסים או קורס טייס, לאיזה רמת ג'יפה אתה יורד, מה שנקרא, אם זה אנשים מבוגרים, יודע מה, יוצאי השואה, בוגרי השואה נקרא לזה, זה דברים אחרים. אחד הדברים ששאלו אותי, אם אנחנו מדברים על השואה, שאלה שמופיעה בהרבה מאוד מפגשים, אני לא עושה הרבה דרך אגב. אתה בטח מבין יותר טוב את מה עבר על האנשים בשואה, במחנות וזה. אז אני אומר להם, יכול להיות שמבחינה פיזית קצת כן, או לא, או אפילו הרבה כן, אחרי שהייתי באושוויץ עצמה, איפה שאתה רואה את כל התאי מעצר ואת כל הדברים האלה, אבל אני כבן הארץ, כמה שנקרא אזרח במדינה, היה לי דגל מאחוריי. להם לא היה אף אחד. הם היו בודדים, הם היו ביחד כולם, אבל הם היו בודדים. אף מדינה בעולם לא באה להפציץ את המחנות, אף מדינה בעולם לא עשתה מבצע מיוחד כדי לפרוץ לאיזה מחנה. מדינת ישראל לא היה לה כוח לעשות כלום, היא לא הייתה עוד. מי היה להם? כן. והמדינה שלהם עצמם בגדה בהם. אנחנו ידענו שיש לנו דגל מאחורה, המנון, ושחושבים עלינו, לא יודע כמה, אבל חושבים עלינו, ותשאל כל שבוי אחד מהפנטזיות שלו, בקטעים הכי קשים בשבי, זה היה שיבואו באיזה לילה, פשיטה של איזה סיירת מיוחדת ויוציא אותנו. או לברוח ולגנוב הליקופטר, סליחה, ולגנוב הליקופטר ולברוח הביתה. זה הפנטזיה שלדעתי רובם היה להם בראש. שאלת האחריות של המדינה כלפי השבועים היא כמובן לא יורדת מהכותרות. המקרה האחרון והחזק ביותר הוא כמובן של גלעד שליט. אבל אני משער שמגרש המשחקים השתנה מאוד מאז 73, המעורבות של התקשורת בהרבה יותר חזקה. אולי המטכ"ל בדמשק זה לא חמאס. כלומר, איך אתה מתייחס לזירה החדשה הזאת? איך אני מתייחס? אני יכול להגיד על עצמי שבתחושות שלי אז, לא יכול לדבר על גבי אחרים, נערכנו להישאר הרבה שנים, נפשית. לא היה מה, פיזית לא היה מה להערך. יותר מזה, היה קטע של לקחו את הפצועים קודם הביתה. אלה בלי רגל, בלי ריאה, והייתה, אצל חלק מהאנשים, הייתה מה שנקרא צלילה. דאון רציני, וואו, אנחנו כנראה הולכים להישאר פה עוד הרבה זמן, אבל זה היה חלק מהתחושה שלי אישית, שלא מגיע לי שישלמו עליי כנראה מחירים שלא צריך לשלם. אני מוכן להיות יותר שנים שם. מה יקרה, אם אשתי תברח, אם קורה דברים כאלה, בסדר. אפילו אני יודע שהיו כל מיני כאלה שהתחילו לכתוב במכתבים, תרגישו חופשיות. עד כדי כך המוכנות להישאר. תראה, יש גם פה קצת בושה. ליפול בשבי זה לא רמה מקצועית גבוהה, כן? זה לא משנה אם זה מזל, לא מזל. התחושה העצמית שלך שזה לא הישג מקצועי, זה נפל מקצועי.
עכשיו, מה, אני אראה את הפנים שלי? אין מה למהר, בואו נגיד ככה. בואו נסבול קצת יותר, בשביל שיהיה לי קייס אחר כך לבוא ולהגיד, אוקיי, סבלתי מספיק, למרות הפשלה שעשיתי. יש איזון במשוואה. לקראת סיום, אבי, אנחנו עוד רגע מדברים שעה מרתקת. מדינת ישראל, 70 שנה, יום רגיש ומורכב, שבו אנחנו מציינים בדיוק סיפורים כאלו, וגם סיפורים כמובן עם סוף פחות שמח משלך. איך אתה רוצה לסכם את הביקור הזה שלך כאן באוניברסיטת חיפה? סיפרת לנו סיפור מאוד משמעותי שיש בו גם הרבה תקווה. ופגשת פה אנשים שחלקם הגדרת כמוריך ורביך, ארנון סופר למשל, למדת באוניברסיטת חיפה. איך היית רוצה לסכם את המפגש הזה היום? אני יכול להגיד משאלה. אני דיברתי על שליחות, על הסיכונדה האחת של רעש של מטוס עברי, שלדעתי זה, וכמו שאמרתי, זה לא רק מטוס, המטוס זה המטאפורה. גם של מכונת ירייה עברית וגם של סטיל עברי, בסדר? התחושת שליחות הזאת שהיא נובעת מתחושת השייכות למדינה ולעם. אז זה, אני לא יודע איך להנחיל את זה, אבל זה, אני יודע שביחידות הלוחמות זה כן קיים מאוד. אבל אם אתה אומר, אני מסתכל היום על הרחוב ועל ההטרוגניות של החברה, אני לא רואה תמיד את השליחות האמיתית. אני רואה שליחות לנוק יותר מעטיני המדינה. ולא לתרום לה. זה דבר אחד. דבר שני, אם הייתי משליך על הכלל את הראות האישית שלי, והראות, מה שכל המילה הזאת, עם כל הסינונים שאתה יכול לעשות לה, הייתי רוצה לראות בתוך החברה הישראלית ראות אמיתית. לא משנה מה דעתך, אבל תהיה רע, שזה חבר, זה תומך, זה אוהב, זה מקבל דעה אחרת אפילו. כל מה שמגולם בתוך המילה הזאת ראות. זה, אם החברה כולה הייתה יכולה לצעוד צעד קדימה ולהגיד אנחנו כולם, רע של כולם, יש לנו מספיק צרות מבחוץ. זה המסר לאוניברסיטה, והאוניברסיטה מחנכת אנשים אז. זו גם המשאלה של האוניברסיטה, ואני מקווה שאנחנו גם מקדמים בכיוון הזה. אני רוצה להודות לעמיתי, דוקטור צור שלו, ולאורח שלנו, תת-אלוף במילואים, אבי ברבר. כבר בדימוס. בדימוס. לא נתהדר במה שאנחנו לא עושים. כן. תודה רבה. תודה. תודה לכם.